בוקר טוב בית"רים, שבוע טוב. אז כן, כבר כמה זמן יש שמועה שמגיעים שחקנים ממכבי אליכם. ברק אברמוב מנסה לראות אם הוא מצליח להגדיל את התקציב ב1.5 או לא. הכיוון כן חיובי, גם בגלל שאתם קונים המון כרטיסים למשחקים שיש לכם, וגם בגלל המנויים. ואני חושב שגם אברמוב מבין ששנה הבאה אין לו לשלם 15 מיליון חובות. הוא איפשהו רוצה לבנות קבוצה לבולה לשנה הבאה, שתצליח לרוץ לאליפות או להיות משמעותית מאוד מאוד בצמרת הממש גבוהה. לדעתי המטרה השנה זה 3-4. עכשיו אני אסביר לכם. אבישי וביטון זה שתי שחקנים שהם כן משדרגים לכם את ה-11. אוקיי, למשל ביטון לדעתי יותר טוב ממיכה. אוקיי, ביטון לדעתי פותח על מיכה חד משמעית לצד יונה. בקשר לאבישי, הוא נותן פייט טוב לזסנו. אני מבין שיש הרבה אוהדי בית"ר שפחות מתחברים לזוהר זסנו ולפתיחת עונה שלו מבחינה הגנתית, אבל פה אבישי גם לא משהו מבחינה הגנתית. הם מביאים פלוס מינוס אותו דבר. זאת גם הסיבה שהוא לא נשאר במכבי. אוקיי, כי אבישי מבחינת הגנה לא טוב. אז עוד פעם, אתם מביאים מגן, כאילו בוא נגיד לרוטציה, הוא וזסנו, הרבה יותר טובים ממה שיש לכם כרגע. אבל עוד פעם, אתם מביאים שחקנים שמחזקים לכם את ה-11 הקיימים, אבל הם לא משדרגים לכם את העמדות שאתם חלשים בהם. זה לא חלוץ. אוקיי, שרציתם מאוד חלוץ, יודעים שיהיה יותר טוב ממרון ג'ורד, ומרון ג'ורד אתם יודעים שהוא לא יכול לסחוב 90 דקות כל משחק, ורציתם שחקן מרכז שדה פיזי שיכול להחזיק לכם את המרכז שדה, שחקן 8 שיודע לשחק 6 בעת הצורך. עכשיו אפשר לפעמים לעלות כמו שיצחקי אוהב, שתי שחקני 10, אתם יודעים לפני שחקן 6, אפשר. אבל יש המון משחקים, במיוחד עם הבנייה לעונה הבאה. אוקיי, שאתה שנה הבאה נגיד, אם תעשה מקום שלישי אתה תעשה אירופה. אוקיי, אם אתה רוצה שנה הבאה להתחרות האליפות, אתה חייב את השחקן מרכז שדה גרזן הזה, שמוסיף לך פיזיות לצד סורו. הנה, ראיתם עכשיו סורו נפצע. אין לכם באמת 6 חילוף שהוא אפילו קרוב אליו ברמה. אז אני אומר, גם אם שתי השחקנים האלה באים, זה יפה מאוד, זה משדרג את ה-11, מעבד את הסגל והכל, אבל עדיין חסר הזר הזה לאיפה הוא הולך להגיע. אוקיי, וגם אם הזר יגיע, נגיד למרכז שדה, בנוסף לביטון, עדיין תצטרכו להביא חלוץ. אוקיי, כנראה ישראלי. גם מלדה, יש אפשרות שאתם יכולים להוציא אותו ממכבי, ויש עוד שחקנים שהם קצת יותר יקרים, אני לא חושב שהם יגיעו כמו מלמד וכאלה, אבל בגדול כן, בית"ר ירושלים בונה סגל עמוק ומפחיד. הולך להיות לנו שבוע וחצי מאוד מעניינים, יש המון קבוצות שצריכות להתחזק בעמדות מסוימות. נראה לי שהולך להיות לנו שבוע וחצי של החתמות מטורפות.